שלום לכם וערב טוב, אתם על ערב ערב, אני מאיה רחמן. בכנסת מתכוננים להצבעה על החוק ממדים ללימודים. בליכוד מתבצרים בעמדתם, גנץ מאיים על חברי הקואליציה הערבים ואומר שלא יקבל היעדרויות. מיד נהיה בכנסת עם העדכונים והצהרה שייתן בקרוב ראש הממשלה נפתלי בנט. נהיה גם עם האיומים שמתחזקים מאיראן יממה אחרי חיסולו של בכיר במשמרות המהפכה. נשיא איראן מבטיח לטפל בעצמו בפשע שכבר יש מי שמייחסים לישראל, ובנציגויות הזרות מחכים בדריכות מחשש אפשרי לניסיונות נקמה. נהיה גם עם התמונות שהגיעו מאוניברסיטת בן גוריון. באישור ההנהלה, תלמידים מחו כשהם מניפים דגלי פלסטין. מולם התייצבו סטודנטים שהניפו דגלי ישראל. ראש עיריית באר שבע קורא להפגנה הזאת בושה, ואומר שהמשפחות השכולות מסתכלות ולא מאמינות. אבל לפני כל אלה אנחנו נפתח בטלטלה בלשכת ראש הממשלה בנט. טל גנץ, ראש הסגל של בנט, האיש שמלווה אותו מתחילת הדרך, הודיע הבוקר שהוא מתפטר. מיכאל שמש, גנץ מחזיק גם בתיק תחזוקת הימין, הוא אחראי למהלכים הפוליטיים. מה בדיוק העזיבה הזאת מסמלת בשבילנו? נכון, מאיה, היא מסמלת בערב את השבר הגדול של לשכת ראש הממשלה נמצאת פה. אפשר לומר שזה המשבר הגדול ביותר שפוקד את הלשכה הזאת מאז בעצם שנפתלי בנט נכנס אליה לפני כשנה. האיש הכי דומיננטי בלשכה, ראש הסגל, האדם שלמעשה מנהל את כל מה שקורה בלשכה, וגם צריך לומר הדמות הכי קרובה לבנט בעשר השנים האחרונות, עשר השנים שבהם נפתלי צריך להגיד את כל המהלכים הפוליטיים, את כל המהלכים שבנט עשה בשנים האחרונות, הכל היה מנהל אחד מאחורי הקלעים שקראו לו טל גנץ. אני מדבר גם על מסעים ומתנים פוליטיים בהקמת ממשלות, גם על, הוא גם היה איש הקשר, איש הסוד של בנט מול ראשי מפלגות ואישים פוליטיים בכירים, והוא למעשה עכשיו המוציא המביא המרכזי בלשכת ראש הממשלה. נראה שבועות סוערים מאוד בלשכת ראש הממשלה, שדיווחנו עליהם גם כאן בכאן חדשות. קרב מחנאות מאוד גדול שנועה בין ראש הסגל, מזכיר הממשלה, לבין היועצת המדינית שמרית מאיר. ממש עימותים קשים מאוד שהיו בין שני הצדדים הללו. העסק הזה פשוט נגמר. גנץ בחוץ, שמרית מאיר בחוץ. וצריך להגיד שהנושא המרכזי שבעצם גנץ טיפל בו בחודשים האחרונים ובשבועות האחרונים, וזה גם אולי כאב הראש הגדול ביותר של נפתלי בנט, זה התיק הקואליציוני הפוליטי, שיתוף הפעולה של חברי הכנסת של הימין בממשלה הזאת, שנמצאים כל הזמן על סף שבירה, שמאיימים לפרוש, שנמצאים תחת מסע לחצים מאוד מאוד גדול בציבור שלהם מימין. גנץ ממש תחזק אותם באופן אישי, הוא קיים איתם שיחות אישיות, והיה מקדם את הפרויקטים שלהם, את האג'נדות שלהם, את המהלכים שקדם מול ראש הממשלה החליפי ושר החוץ יאיר לפיד, מול האגף השני של הממשלה. הוא עשה את זה לא תמיד בהצלחה עידית סילמן, אבל בסך הכל יחסית לאיומים ויחסית למה שעוד היה יכול לקרות בקואליציה, הוא הצליח להחזיק את הראש מעל המים, הוא הצליח לתחזק את האגף הזה, וזה אני חושב כאב הראש הגדול של נפתלי בנט, שנשאר עכשיו בלי לשכה מתפקדת, ובעיקר בלי שתחזק לו את האגף הימני הניצי של הקואליציה, אותו אגף שמאיים כל שני וחמישי לפרק את הממשלה. מיכאל, בוא תישאר איתנו, אנחנו רוצים עכשיו להגיד שלום להרצל מקוב, מנהל מרכז בגין, מי שלשעבר היה מנהל הלשכה של ראש הממשלה יצחק שמיר, שלום. שלום, ערב טוב, מאיה. עברו כבר איזה שנה, שנתיים, אבל אולי בכל זאת תוכל להסביר לנו מה החשיבות בתפקידו של מנהל הלשכה, של ראש הסגל? כן, שנתיים, שלוש, בספירה מסוימת. תראה, התפקיד של ראש הסגל, קודם כל בתקופה שאני הייתי, זה עוד לא היה ראש סגל, היה ראש הלשכה או מנהל הלשכה. מאז פיצלו את זה לאיזה חמישה תפקידים. כמו כל דבר במדינת ישראל, יש תופעת של התפצלות. החשיבות הרבה של התפקיד היא בעובדה שהוא שולט על סדר יומו של ראש הממשלה, הוא שולט על הזמן של ראש הממשלה. ומשאב הזמן הוא המשאב היקר ביותר שיש לראש הממשלה. כן. אז מה אומרת התפטרות כזאת? בשלב כל כך קריטי כשאנחנו מסתכלים על, על המשבר הפוליטי שאנחנו נמצאים בו? יש כמובן יכולות להיות הרבה סיבות להתפטרות.
קודם כל זה תפקיד שהוא שוחק מאוד. שנה בתפקיד הזה זה כמו 10 שנים בתפקידים רגילים. גם בגלל העומס של העבודה וגם בגלל שבסופו של דבר אתה לא אדון לעצמך, אתה משועבד 24/7. גם אם ראש הממשלה הוא חובש כיפה, אתה משועבד 24/7 לסדר היום של ראש הממשלה, לקביעות. אין לך יומן שלך במידה רבה, אין לך חיים משלך, הכל משועבד. ולכן זה תפקיד שוחק. וכשאנחנו רואים שזאת לא ההתפטרות הראשונה באותה לשכה, יכול להיות שזה גם מסמל כאן על משהו מעבר לשחיקה? בלי ספק. הסיבה הנוספת או סיבות נוספות הם מתחים וסדרי עבודה בלשכה. אני זכיתי לעבוד בלשכה, ומי שקובע את הטון של העבודה זה הקברניט, זה ראש הממשלה. אז אני זכיתי לעבוד עם האיש הכי ענייני שהיה, אני חושב, בפוליטיקה הישראלית, נטול אגו. ולכן הלשכה, יש בה מספר מוקדי כוח. יש המנכ״ל, יש מזכיר הממשלה, יש את ראש הסגל. ותמיד יש מתחים, כי הנושאים הם נושאים חשובים. לפעמים גם נכנס אגו, והשאלה היא באיזה כיוון הקברנית לוקח את זה. ולאן לדעתך הקברנית צריך לקחת את זה כדי שהלשכה תמשיך לעבוד ולתפקד בצורה טובה? הדבר המרכזי הוא ענייניות ושקט. לא להיכנס להיסטריה, לא להיכנס למבוכה מכל דבר שקורה, לא לזרוק אשמה על אחד או בין עובדי הלשכה, אלא להבין שזה מקום שהוא סוער מטבעו, ולכן מה שצריך לתת כקונטרה לזה, זה את השקט ואת הענייניות. הרצל מקוב, לשעבר ראש הלשכה של ראש הממשלה, יצחק שמיר, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לך. במליאת הכנסת כבר מחממים מנועים לקראת ההצבעה הערב על חוק ממדים ללימודים. אני קורא לחברי הכנסת מהליכוד, תוציאו רגע את הראש מהחישוב הפוליטי הציני, אתם תגלו שיש בחוץ עם שלם שאומר, אתם רוצים לריב, תריבו. לא על חשבון הלוחמים שלנו, לא על חשבון הילדים שלנו. אני מצפה מכלל מרכיבי הקואליציה להירתם להעברת החוק. לא אקבל השתמטות של אף מרכיב בקואליציה מהצבעה. כפי שאמרתי בעבר, משמעת קואליציונית איננה מותרות. אני בטוח שכולכם זוכרים שיאיר לפיד אמר, אני לא אלך לגוש חוסן עם הזועביז. אז אמר, ובכן היום אני אומר ללפיד, לבנט ולגנץ, תשתחררו כבר מהזועביז ותצביעו בעד ההצעה שלנו לתת 100% ללוחמים שלנו. מיכאל, בוא נחזור אליך בכנסת כמו שזה נראה עכשיו להצעה הזאת. בכל זאת עדיין אין את הרוב. כל מאיה, ממש לפני דקות אחדות, יושבת ראש הקואליציה לשעבר, חברת הכנסת עידית סילמן, יוצאת מהלשכה של בני גנץ. שם גנץ באופן אישי מנסה לשכנע אותה לאפשר לחוק ממדים ללימודים לעבור היום במליאת הכנסת. עידית סילמן היא חברת כנסת אחת ארוכה מאוד של חברי כנסת שלא ברור מה הם יעשו ואיך הם יצביעו היום במליאת הכנסת. וגנץ, שנחת לפני זמן קצר מאוד מטיסה לארצות הברית, לא מבזבז את הזמן ועובד על העניין הזה בכל הכוח, אבל צריך להגיד, לפחות לפי איך שזה נראה עכשיו, ואם לא תהיה הפתעה של הרגע האחרון, החוק החשוב הזה ייפול במליאת הכנסת, כי האופוזיציה מתכננת להתנגד ולהפיל אותו בגלל שאין פשרה ואין הסכמה על הדרישה המרכזית שלה לממן ב-100% את הלימודים ללוחמים ולחיילים המשוחררים. למרות שראינו, מיכאל, כן איזשהו איום מצידו של גנץ, הוא אומר, הוא רוצה לראות כאן משמעת קואליציונית, לא רוצה לראות תיאדרויות, גם מצד חברי הכנסת הערבים. נכון, וזה קו חדש שבני גנץ נוקט בו. אם עד עכשיו כל האש כוונה אך ורק לבנימין נתניהו ולאופוזיציה, עכשיו, שעות ספורות לפני ההצבעה במליאת הכנסת, גנץ גם מפנה את האצבע המאשימה גם לכיוונם של חברי מפלגת רע"מ. חברי רע"מ שלא מתכננים ככל הצפוי להשתתף היום בהצבעה הזאת, חלקם אפילו אולי רוצים להתנגד לחוק ממדים ללימודים. גנץ
מצביע עליהם היום ואומר, משמעת קואליציונית היא לא מותרות. אני בעצם אומר, גנץ, מצפה מכל חברי הקואליציה להתיישר ולהצביע על החוק הזה. לא ברור אם הדבר הזה יקרה. כך או כך, זה לא מתוכנן לקרות ממש בקרוב, כי היא הגיעה למליאה רק בשעה 20:00, וההצבעה עליו תהיה כנראה עמוק עמוק אל תוך השעות הקטנות של הלילה. נקווה מאוד שעד אז חברי הכנסת יתעשתו ויצליחו להגיע להסכמה על החוק. וראש הממשלה נפתלי בנט בעוד 10 דקות יישא הצהרה. מיכאל, אתה תחזור אלינו אז, כנראה שנשמע עוד איזשהו ניסיון לשכנע. תודה לך. אנחנו נעבור עכשיו למה שקורה באוניברסיטת בן גוריון. הבוקר הפגינו שם תלמידים והניפו דגלי פלסטין. הפגנה הזאת שהתקיימה באישור של הנהלת האוניברסיטה, למורת רוחם של חלק מהסטודנטים שיצאו למחאת נגד. כך זה נראה הבוקר. נגד הדגלים של פלסטין שמונפים פה, בלי שום סיבה, כל המלגות שהם מקבלים, כל הטוב שהם נותנים להם, היחס השווה, והם יורקים לנו בפרצוף, אנחנו פה להרים את הדגלים שלנו. איציק זוארץ, כנראה שבאוניברסיטה פשוט לא הבינו לאיזה מימדים האירוע הזה הולך להתפתח. כן, מאיה, התמונות הקשות האלה שיוצאות מהאוניברסיטה מעוררות סערה גדולה, ומעניין מה היה אומר דוד בן גוריון, שהאוניברסיטה הזאת נקראת על שמו, אם היה רואה את התמונות שיצאו משם הבוקר. משהו כמו שבוע אחרי יום הנכבה, הסטודנטים הערבים באוניברסיטת בן גוריון מחליטים לציין אותו גם ברחבי הקמפוס, אבל מה שקורה הפעם זה שמקבלים בפעם הראשונה בתולדות האוניברסיטה אישור להניף את דגלי פלסטין בתוך הקמפוס במהלך ההפגנה הזאת. התמונות שיוצאות משם, גם הפרסום בכאן חדשות, מעורר סערה גדולה. רוביק דנילוביץ', ראש העיר, ראש עיריית באר שבע, רואה את התמונות האלה ונדהם, ופונה במכתב חריף לדניאל חיימוביץ', נשיא אוניברסיטת בן גוריון. כותב לו כך: קיבלתי סרטון מזעזע מתוך הקמפוס ולא יכולתי להישאר אדיש. דגלי פלסטין מונפים בגאווה ושירי הלל לאויבי ישראל. אוניברסיטת בן גוריון היא חלק מהעיר באר שבע. אלה לשדר רפיסות ולהסכים לכך. היכן הימים שהאוניברסיטה אסרה פעילות פוליטית? היום נחצה קו אדום. אני מתבייש. גם אלה הדברים כמובן של רוביק דנילוביץ', גם תושבי באר שבע שרואים את התיעודים שיוצאים מאוניברסיטת בן גוריון, כועסים מאוד, מחליטים לגשת לשם עם דגלי ישראל, אבל נבלמים, לא נותנים להם להיכנס. תראי גם מה את התמונות האלה, במסגרת האישור לקיים את המחאה הזאת, האוניברסיטה מקימה גדרות, מציבה סדרנים כדי לחצוץ בין המפגינים שם, אבל תראי, דווקא אלה שאמורים לשמור על הסדר, הם מניפים דגלי פלסטין וקוראים קריאות. האוניברסיטה לא כל כך מבינה בהתחלה את הסערה הענקית הזאת שהיא מעוררת, מוציאה שתי תגובות לבקשות העיתונאים במהלך היום הזה. כך הם אומרים, האוניברסיטה מהווה נקודת מפגש בה ניתן להיוודע ולהכיר מקרוב אנשים, רעיונות חדשים ותפיסות עולם שונות. על כן אפשרנו לקיים שתי הצהרות פוליטיות עם דעות מנוגדות, אבל לאחר כמה שעות הם מבינים שהתגובה הזאת לא מספיקה, ואומרים, היועץ המשפטי של האוניברסיטה נשען על כך שמדובר בדגל של הרשות הפלסטינית, שאיתה יש לממשלת ישראל הסכמים. מובן לנו שהמחזה לא היה פשוט וכאב לרוב חברי קהילת האוניברסיטה. אנחנו גאים לצעוד בדרכו של דוד בן גוריון, כך אומרים באוניברסיטה. חבל מאוד, מאיה, שאת התגובה של הזקן כבר אי אפשר לקבל. פסיקה אחת בבית משפט השלום בירושלים מציתה מחדש את הדיון בסטטוס קוו בהר הבית. זה התחיל כשהשופט ביטל את ההגבלות של המשטרה על נערים שקראו שמה ישראל בהר הבית. בממשלה כבר הודיעו שיעתרו נגד הפסיקה, ומי שניסו להתפלל בהר הבוקר נעצרו. הפסיקה של בית משפט השלום בירושלים לא שינתה את המצב הבוקר בהר הבית. אני לא אזוז. אדוני, אני לא רוצה לעצור. אני מבקש, אני לא רוצה. גם היום עקבה המשטרה יהודים שהגיעו וניסו להשתחוות ולהתפלל. שניים אחרים שביקשו להיכנס למתחם עם טלית ותפילין נחסמו לפני שעלו להר. זה יפה הרבה שאתם מתעדים, זה אחורה, בבקשה, תשים את זה בחוץ. תשים את זה בחוץ. אל תגידי לא ולמותר, תשים את זה בחוץ. אי אפשר, תשים את זה בבקשה בחוץ. אתמול בתגובה לעתירה של ארגון חוננו כתב שופט השלום שלא ניתן לומר שהשתחוות וקריאת שמע ישראל מקיימים חשד סביר להתנהגות שתפר את השלום,
ואף ציטט את המפכ"ל יעקב שבתאי. בית המשפט בירושלים קבע את המובן מאליו שיהודי שמשתחווה ומתפלל איננו עובר עבירה פלילית, אלא מדובר בחופש פולחן, גם לאור קריאתו של מפכ"ל משטרת ישראל שיתאפשר חופש פולחן לכל בני הדתות. אלא שבתוך רגעים גורמים בסביבת המפכ"ל טענו שדבריו פורשו בצורה מעוותת. מזכירות הממשלה גם טענה שאין כוונה לשנות את הסטטוס קוו ושהמדינה תגיש ערר למחוזי. החלטת השופט הזו מזכירה לי איך טיפש אחד מסוגל לשרוף יען אחד שלם. חברים, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד רגישה, והחלטה כזו שאתה נוגע בסטטוס קוו באל-אקצא היא חסרת אחריות והתנהלות שהיא עובדת בטיפשות, עם כל הכבוד. שר המשפטים יצא נגד ההתבטאות הזאת וכתב, אין מקום להתקפה אישית על שופטים, השתלחות בשופטים עצמם אינה דרך ראויה ומקובלת בדיון הציבורי. אפשר לדבר על טעויות של בית המשפט ועל הצורך בהגשת ערעור או בקשה לדיון נוסף, אך לצערי השיח הציבורי היום וההצעות השונות הנשמעות חדשות לבקרים מתדרדרים למקומות שלא הכרנו, ואני מרשה לעצמי לומר כי מדובר במקומות מסוכנים ביותר. הפסיקה הזאת כבר יצרה הדים בעולם הערבי. قررت محكمة إسرائيلية في القدس السماح لمجموعات يهودية متطرفة ومستوطنين لترديد صلوات وإقامة طقوس أثناء اقتحامهم للمسجد الأقصى والمرتقب بعد أسبوع. העיתון القدس שיוצא לאור במזרח ירושלים מדווח שארגוני הטרור בעזה העבירו הזהרה למתווכים מפני החלטת בית המשפט הישראלי שאותה הם רואים כהסלמה מסוכנת. اليوم تهديد العدو الصهيوني وهذه المظلة الرسمية عبر القضاء للكيان الصهيوني كذلك هو يدفع الأمور نحو الهاوية ويمكن أن يدفع الأمور نحو معركة جديدة وتدهور الأوضاع الأمنية. גם אם הפסיקה הזאת תבוטל בערעור שיוגש בבית המשפט המחוזי, העדים שלה הם כבר מקור לביקורת בינלאומית על ישראל ולביקוחים פוליטיים כאן בממשלה. סולימן, והיום מתפרסמת אותה פסיקה, ובא איזשהו ניסיון של השופט להסביר את עצמו, יותר נכון לחדד אותה. כן, ממש כך, מאיה. אנחנו גם מדברים על פסיקה שיצאה כבר אתמול, אבל לא התפרסמה לציבור, כי היה עליה צו איסור פרסום, מכיוון שאחד העצורים הוא קטין. אבל בואי נראה על המסך משפט מתוך אותה פסיקה שכתב השופט ציון צהרי כבר אתמול. הוא אומר את הדברים הבאים: לא אוכל לחתום את החלטתי מבלי להבהיר, כי אין בה משום התערבות בעבודת המשטרה באכיפת הסדר הציבורי בהר הבית באופן כללי, ואף לא משום קביעה הנוגעת לחופש הפולחן בהר הבית. עניינים אלו לא נדונו בהחלטה זו. דברים שעל פניו כתובים מאיה שחור על גבי לבן, מאוד מובהקים. הוא לא מתייחס לסטטוס קוו באופן כללי, אלא רק למקרה הספציפי הזה. אבל באמת, זה כבר לא משנה. כולם, גם בעולם הערבי, אפילו פה, חלקים רבים ראו בעניין הזה באמת פגיעה בסטטוס קוו. והיה צריך מאיה להוציא גם הבהרה מטעם מפכ"ל המשטרה, שאומר שהדברים הוצאו מהקשרם וגם שהם עובדו, אבל גם לא פחות משלום שלמה, מזכיר הממשלה, איש ימינו של ראש הממשלה בנט, שאומר אין שום פגיעה בהר הבית, לא בסטטוס קוו בהר הבית. גם מעניין למה בנט לא חתום על אותה הודעה, אלא רק מזכיר הממשלה. בכל מקרה, יהיה ערעור של המדינה לבית משפט המחוזי, וגם צריך להגיד מה היה. זה לא החלטה תקדימית. זאת לא פעם ראשונה שאנחנו רואים החלטה כזאת. היו לפחות, אני זוכר, שתי החלטות בעבר שבית השלום התיר. על סמך אירוע מאוד ספציפי, בית משפט המחוזי הפך את ההחלטה והמשכנו הלאה, אבל הבעיה כאן... בכל מקרה, גם צריך לומר שאין בינתיים שום שינוי מהותי בסטטוס קוו, ההתנהלות היא עדיין מתנהלת באותה דבר, ואנחנו נסתפק בדברים האלה. נמשיך לעקוב, סולימן. תודה רבה לך. תודה. באיראן מובא היום למנוחות חסן סייד חודאי, בכיר במשמרות המהפכה, שחוסה לפני 24 שעות בטהרן. נשיא איראן מאיים בתגובה על החיסול הזה ומבטיח לטפל בעצמו בפשע. פיגירי ג'די מסאולין אמניתי מורד תאקיד מן הסט ו תרדיד נדרם כאנתגם חון פאקי אין שהיד בזורבר אז דסט ג'נאיתקארן
חתמיסט. רועי שרון, קצת יותר מ-24 שעות אחרי החיסול הזה, מתבררים עוד פרטים על זהותו ותפקידו של אותו בכיר. כן, הוא בהחלט היה בכיר בדרגה שמקבילה לתת אלוף כאן בישראל, אולי אלוף משנה, תלוי את מי שואלים, אבל הוא היה מעורב, או נגיד היה ניהל אפילו את כל המערכה שאיראן ניסתה בשנים, בחודשים האחרונים, לפגוע בישראלים בחול, בטורקיה, בקפריסין, בקניה, בקולומביה, זה היה התפקיד שלו במשמרות המהפכה, ולכן הוא נחשב יעד ראוי לחיסול. כמובן אנחנו מדברים עם הפרסומים האלה באיראן נכונים, ואכן המוסד הוא זה שביצע את הפעולה הזאת. כשאנחנו מדברים על המערכה שישראל מנהלת נגד איראן, צריך לזכור שבדרך כלל אנחנו שומעים על חיסולים שקשורים לתוכנית הגרעין, שזה כמובן האיום המרכזי שישראל מתמודדת איתו, מנסה להתמודד איתו, וגם לצרף את ארצות הברית ואת המערב בכלל. וכשישראל מקיימת חיסולים, או נגיד חיסולים שמיוחסים לישראל, בדרך כלל זה סביב תוכנית הגרעין. והפעם אנחנו רואים שישראל פועלת לכאורה במסלול אחר, גם לא רק נגד תוכנית הגרעין בניסיון לשבש את ההתקדמות של איראן לגרעין, אלא נגד גורמים שאחראים למה שאיראן פועלת בחול. הטרור שאיראן מייצרת לחול, גם לפעמים אנחנו רואים את זה בהקשרים של הברחות אמל"ח מתקדם, והפעם מי שהיה מעורב בניסיונות לפגוע בישראלים. וזה בהחלט, זה לא דמות, זה לא מישהו בסדר גודל של פחריזאדה שהיה ראש תוכנית הגרעין של איראן, בטח לא קאסם סולימני שעמד בראש כוח קודס, הוא היה דמות יותר אנונימית, כן. בטח בשבילנו, אבל כמו שראינו את התגובות באיראן, זה בהחלט חיסול שמכאיב להם ומראה להם את החדירות שלהם, גם בתוך טהרן, עיר הבירה שלהם, בצוערי היום. תודה רבה לך, רועי. תודה. בנק ישראל מעלה שוב את הריבית במשק ל-0.75%. אנחנו הולכים אלייך, ליאל קייזר. היה ברור עכשיו שתהיה עלייה, אבל הריבית היא הגבוהה ביותר מאז 2014. איך אנחנו הולכים להרגיש את זה? נכון, מאיה, בנק ישראל היה ברור שהוא הולך להעלות את הריבית גם היום פעם שנייה ברציפות, בטח אחרי נתוני האינפלציה של אפריל שיראו שהאינפלציה הגיעה ל-4%, גם אחרי שהריבית עלתה פעם אחת. השאלה הייתה בכמה בנק ישראל יחליט להעלות את הריבית, והוא בוחר בנתיב האגרסיבי יותר, העלאה של 0.4%. בסך הכל הריבית במשק היא כרגע 0.75%, ונזכיר, לפני חודשיים זה היה 0.1%, אז הכסף שלנו הולך ומתייקר לאט לאט. נגיד, המטרה ארוכת הטווח של בנק ישראל, מאיה, היא להוזיל את החיים שלנו כאן. המטרה היא להילחם באינפלציה, בגל ההתייקרויות. בטווח הקצר, החיים של חלק גדול מאיתנו התייקרו. הכסף מתייקר, וזה קודם כל אומר שהמשכנתאות והלוואות של מאות אלפי משקי בית ישראלים הולכים להתייקר. מי שבערך 40% מהמשכנתה שלו צמוד לריבית הפריים, הולך לספוג התייקרות של ההחזר החודשי של בערך 80 שקל. זה אחרי כבר התייקרות שהייתה של 50 שקלים. כשאנחנו מסתכלות על משך חיי המשכנתה, 25 שנים המשכנתאות של הישראלים התייקרו כבר בערך ב-40,000 שקלים בעקבות שתי העלאות הריבית האלה. המטרה הגדולה, מטרת האלמאיה, היא כמובן להילחם באינפלציה ולהוזיל את החיים שלנו כאן. תופעות הלוואי הולכות להכאיב לרבים מאיתנו בכיס כבר עכשיו. תודה רבה, ליאל. תודה. ועכשיו על רגל אחת, עוד כמה דברים שקרו היום. עוד יום ועוד הגבלת קורונה שיוצאת מחיינו. משרד הבריאות הודיע שמהיום, אם אתם גרים עם חולה מאומת, לא צריך להישאר איתו בבידוד. הבידוד למאומתים, לעומת זאת, לא הולך לשום מקום. בארגון המורים מכריזים על סכסוך עבודה בעקבות הצמצום בבחינות הבגרות. יושב ראש הארגון רן ארז יצא היום במתקפה על השרה יפעת שאשא ביטון, שמקדמת את הרפורמה. אני חייב לומר, לאור הניסיון הרב שיש לי במשך שנים רבות בעבודה עם הרבה שרים ומנכלים, שלא היה שר או שרת חינוך שעושים נזק כזה גדול למערכת החינוך כמו השרה שאשא ביטון. ארגון המורים מצטרף להסתדרות שכבר הכריזה על סכסוך עבודה במערכת החינוך, על רקע המסע ומתן שעדיין תקוע לחתימת הסכם שכר עם משרד האוצר. בפעם הראשונה במסגרת פרשת ילדי תימן קיבלנו את התמונות האלה בבית העלמין סגולה בפתח תקווה, פתחו את קברו של עוזיאל חורי. חורי עלה עם משפחתו מתוניסיה ובגיל שנה הושפז, ואמרו להוריו שהוא נפטר. הבוקר פתחו את הקבר בניסיון למצוא דגימות DNA שיכריעו האם הוא אכן קבור שם. לא ימצאו, אם ימצאו זה לא זה. אני יודעת. מה קרה איתו? לא יודעים, יש 4-5 גרסאות עבור.
עכשיו זה שדות תעופה מושבתים, בתי חולים עמוסים, לימודים שהתבטלו, כך נראית עיראק שמתמודדת עם סופות חול קשות שמשבשות את שגרת החיים. יום חופשה הוכרז בכל המדינה והאזרחים נדרשו להישאר בבית במשך יומיים. בבתי החולים מדווחים על עשרות אזרחים שסובלים מקוצר נשימה. וקבלו את האורח המיוחד בחתונה החרדית בניו יורק, כוכב ה-NBA לברון ג'יימס, שהגיע ותועד באפשר לומר דיבור צפוף. עם הרב ישעיהו פינטו, החתן הוא בנו של איש עסקים יהודי מיליארדר שמכהן גם בתור יושב ראש התאגיד American Eagle Outfitters. עכשיו אנחנו עם הצצה לחצר האחורית של ירושלים, מזרח העיר, שם משלמים ארנונה אבל אין כבישים, מים בקושי זורמים והפשיעה פשוט עולה בלי בקרה. הנה קטע מהפרק השני של סינדרום ירושלים, הפרויקט של איתמר מאירי שישודר בחדשות הערב. 1, 2, 3, 4 חדר עבד הוא מנהל חטיבת הביניים איסאוויה לבנים. ובמקרה, גם אחד משני המוכתרים של הכפר. כן, כפר, לא שכונה, כך הם מעדיפים. יאללה שבאב, כולו אחד יכתבו קדם, ארפע רעסה, כנה. חדר מספר לנו שאחרי שנים של הזנחה, מוסדות החינוך באיסאוויה זוכים סוף סוף להשקעה מצד העירייה ומשרד החינוך. עכשיו מתחילים לבנות, בעוד כמה ימים מתחילים בית ספר התיכון, את הגנים וגם בית ספר של בנות יסודי, שחוסר לנו הרבה כיתות שם, הם רוצים להוסיף בניין חדש שם. שזה הוא יהיה. אללה ירד עליך. יאללה. הלאה בשבה. זה דבר טוב, שהם רוצים לתת לנו הרבה דברים, שירותים טובים, שחוסר לנו הרבה, אז עכשיו מתחילים לתת ואנחנו מרוויחים מזה. איזה יופי. הוא מראה לנו בגאווה את חדר המנוחה החדש והמאובזר ואת הגינה האקולוגית שמספקת שעות של תעסוקה לתלמידים. 5% מתלמידי מזרח ירושלים למדו על פי תוכנית הלימוד של משרד החינוך הישראלי. אנחנו בשנים האחרונות בונים מאות כיתות ברחבי מזרח העיר כדי שיוכלו ללמוד שם את תוכנית החינוך הישראלית. מה היתרון שלה? שאין שם חומרי הסתה נגד מדינת ישראל. היו, היו, תעל. הפרק המלא בחדשות הערב, אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ותכף נחזור. התחזית בחסות. מיץ התפוחים של קשת רמת הגולן מגיע מהמושב לעיר הגדולה, גם בבקבוקי זכוכית. גם בחוץ יהיה לכם נעים. מעברי תקרה סטאר, זה נעים. תחזית בחסות. מיץ התפוחים של קשת רמת הגולן מגיע מהמושב לעיר הגדולה, גם בבקבוקי זכוכית. גם בחדר השינה יהיה לכם נעים. מעברי תקרה סטאר, זה נעים. צפיפות שיא שאין כדוגמתה בעולם. הכל מלך בפחד, העיניים בגב. שטיות, אישים, הכל ארוז בתוך הכפר. עיר של מיליון אנשים ואין פה מועדון לילה אחד. ואין תכנון חלם. צפי הוא ל-20 שנה של אתר בנייה. יהיה טוב מאוד, טיפה סבלנות. סינדרום ירושלים, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. קבלו במחיאות כפיים סערות את להקת הרבנות הצבאית. תפסיקו להזמין אותנו לחידון התנ"ך. מה שהיום חייל רוצה זה מוזיקה פופולרית וסולן, שנראה טוב. לנו יש שליחות. כיפה, ציצית ושפה נקייה. לבן ש... בן אלף... הלך שב על מות. על נפש, אנטה בפשל ביוב. סיסו ושמחו, סדרה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות
להכנת רוטב שמנת בטעם קרמל מלוח צריך רק לפתוח את הפקק. טעם יוטבטה. אנדריה בוצ'לי בישראל, אצטדיון בלומפילד תל אביב. בפנטן טיפות עיניים, להקלה וטיפול בעיניים יבשות, לעיניים שלך מגיע טיפה יותר. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. הציעו לנו דיור מוגן רגיל, אבל רצינו יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. חזרנו ואנחנו חוזרים לכנסת, שם מהצהרה בעוד כמה דקות של ראש הממשלה נפתלי בנט, כנראה בנוגע לחוק ממדים ללימודים. מיכאל, עוד איזשהו ניסיון להפעיל את הלחץ או על האופוזיציה או על חברי הקואליציה שלא שעוד מתנדנדים. נכון, נכון מאוד. אז ראש הממשלה נפתלי בנט מתכוון להתייצב כאן בעוד רגעים אחדים מול המצלמות של כל כלי התקשורת. אני חושב שבנט כמובן התייחס לעניין הזה של ממדים ללימודים, אבל בראש ובראשונה אני חושב שהמטרה של ההצהרה הזאת של נפתלי בנט זה להראות, הנה אני כאן, למרות הדרמות והטלטלות בלשכה, למרות שרק היום התבשרנו על פרישת ראש הסגל והעובדה שהלשכה למעשה ממש מתפרקת, בנט רוצה להגיד, אני זה שבסוף מנהל את האירוע ואני נשאר כאן ואני מתכוון להמשיך לעבוד. ואחד הצעדים שהוא עשה אולי בניסיון לעשות את זה, מיכאל, זה פגישה עם שקד ואורבך ומתן כהנה, אולי גם סוג של ניסיון לייצב את אותו אגף שהיה תחת אחריותו של אותו של ראש הסגל נכון, שלו. אז זה קורה מוקדם יותר היום, גם אותה פגישה מצומצמת שדיברת עליה עכשיו, גם ישיבת סיעה כאן, בהשתתפות כל חברי הכנסת, עידית סילמן, אפילו יום טוב כלפון, החק הפורש הגיע, והנה אנחנו רואים ראש הממשלה נפתלי בנט מגיע אלינו לכאן, אנחנו מקווים שהוא יתייחס גם לעניין הזה של ראש הסגל. יום, ראש הממשלה, האם נכשלת בניהול הלשכה שלך? שלום לכולם. לוחמי צה"ל נלחמו בשבילנו, והיום תורנו להילחם בשבילם. לתת להם את מה שמגיע להם היום, לא עוד חצי שנה, לא עוד 4 שנים, אם הליכוד יחזור או לא יחזור לשלטון. אני קורא מכאן לחברי האופוזיציה. תפקיד האופוזיציה להילחם בממשלה, לא להילחם בלוחמים שלנו. אל תעשו פוליטיקה קטנה, אל תרימו יד נגד לוחמי צה"ל. ראש הממשלה, משהו על הלשכה שלך? ראש הממשלה, אתם יושבים עם תומכי טרור. אנחנו במצב טוב ורק משתפר. יש לך עם מי לעבוד בלשכה? יש לנו דרך ארוכה, ואיך אומרים, ואף על פי כן נועה ינוע. למה אתם מצפים מהאופוזיציה להציל אתכם? ואף על פי כן, נועה ינוע, אומר ראש הממשלה נפתלי בנט על עצמו. בעיקר כפי שאמרנו, בנט רוצה להגיד, אני כאן ואני ממשיך לעבוד. הוא מדבר על העניין הזה של חוק ממדים ללימודים, קורא לאופוזיציה, ובאמת בסוף, במשפט, בחצי משפט, אחרי שכל העיתונאים כאן ממש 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 לוחצים, נפתלי בנט משחרר משפט אחד מאוד מאוד קצר, אנחנו ממשיכים לעבוד ואף על פי כן, נועה ינוע, וצריך להזכיר, נפתלי בנט נשאר כרגע יחסית, הוא והדוברים שלו, בלי היועצים הבכירים, בלי היועצת המדינית, ובלי ראש הסגל, שעד עכשיו ניהלו את הלשכה. תודה רבה, מיכל. אנחנו סיימנו בשש, יהיה כאן קלמן ליבסקינד עם עצם העניין. אנחנו נתראה כאן שוב מחר, באותו מקום, 5 דקות לפני 5 בערב. שיהיה לכם המשך יום מצוין, להתראות.